שלום לכם ילדים, היום אנחנו נלמד על הצבעים השונים. נכון אמי? נכון. את באת לבקר אותנו ולעזור לנו ללמוד על הצבעים השונים? כן, בטח. איזה צבע זה אמי? זה צבע כחול. נכון, את צודקת אמי. ומה זה? זה פרפר. נכון אמי, פרפר כחול. ומה זה? זה בלון. באיזה צבע הבלון הזה? הוא בצבע כחול. נכון. ומה זה? שמיים. שמיים כחולים. נכון. מה זה? מכונית. מכונית כחולה. איזה צבע יפה. איזה צבע זה אמי? זה צבע כתום. נכון. ומה זה? זה גזר. את אוהבת גזר אמי? כן, זה מאוד טעים. מה זה? זה כדור. כדור למה? לסל. כדורסל. איזה יופי. ומה זה? תפוז. איזה טעם יש לתפוז? חמוץ. נכון. ומה זה? דלעת. דלעת. דלעת בצבע כתום. נכון. איזה צבע זה אמי? זה צבע אדום. אדום. פלפל אדום. מה זה אמי? זה רימון. את אוהבת רימונים? ימי. ימי ימי. מה זה? תות. תות. את אוהבת תותים? ממש. עגבניה. עגבניה גם היא בצבע אדום. נכון מאוד. היום למדנו 3 צבעים. איזה צבעים למדנו? למדנו צבע כחול, צבע כתום וצבע אדום. נכון, אמילי.